שכתבתי לא היה בו שום... אם היה פה משהו לפגוע, אז זה היה נכנס בצורה אחרת. גם, אתה אומר, היו טלפונים והיו יכולים גם להתקשר אליי, להגיד לי, שמוליק, מה כתבת, מה זה? לא קיבלתי שום התייחסות לרגע, לא חלמתי שמה שאני כותב מתוך באמת הסתכלות פשוטה על כל העסק, לא? בכלל זה לא היה פה משהו פסיכולוגי ומסובך והכל, וחד וחלק, אני אמרתי וכתבתי בדיוק מה שאני מרגיש. זה הכל, שאני באתי מתוך מטרה וכולי, אין מה לחזור עליו. אני רוצה לגעת בנושא של השאלות. זה לא שאני נגד שאלות, אני בעד וצריך לשאול, אבל מה שאני רואה, אני אומר פה בצד רואה דבר כזה, המרצה רוצה להגיד משהו, הוא לא מצליח להגיד את הנושא, אני לא מצליח לקלוט, אם באמצע שהוא מדבר שואלים אותו, תנו לו לגמור נושא, טיפה, לא שעה שהוא ירצה, אבל נושא קטן, הוא מתחיל להסביר משהו, שאלה, מתחיל להסביר משהו, שאלה. שיגמור, והוא בעצמו אמר את זה. אני חושב שאורן אמר את זה לא פעם, רגע, חבר'ה, תנו לי לגמור, אחרי זה תשאלו את השאלה. אבל אם זה באמצע, זה מנתק את חוט המחשבה, אני לא מצליח, וחלק ואז נוצרות עוד שאלות שמיותרות. כי אם הוא יגמור את הנושא ויסביר אותו, יכול להיות שלא יהיו שאלות בכלל, שהכל יהיה מובן, אבל אם הוא לא מצליח לגמור נושא ושואלים אותו שאלה, אצל ניסים זה יותר פשוט. ניסים אומר, לא יודע למה, אבל הוא אומר את הנושא ומסביר ואומר, אין התפרצויות כאלה באמצע. הנה סתם לגבי משמעת. אמרו לא להביא כלבים. ויותר מפעם אחת. למה מביאים כלבים? עינת אישרה לנו. מה זה? עינת אישרה. עינת אישרה, אוקיי, אבל היום בעצמה היא אמרה, תראו, לחבר זה לא הולך. אני חושב שצריך להיות בהבנה. כפולים וזה לא בסדר. אם אמרו פעם כן, פעם לא, בסדר. יכול להיות. יש מסרים כפולים. כן, מסרים כפולים, אבל אני באמת חושב, אני מת על הכלבים, ואני אישית, כשאני רואה את הכלב, אני כבר לא מורכז בשיעור. אני רוצה ללטף אותו, אני רוצה לגעת בו, אין מה לעשות. או שבמכלה או שזה, אבל ברגע שנהיה בתוך הכלבייה, אז אנחנו נהיה בתוך הכלבים. צריך קצת להתאפק. אני מת להביא את האסקי שלי, אני אומר דוגרי. אני גם רוצה להביא, אבל אני יודע שזה יפריע בשיעור. כולם ילטפו, ישחקו, ידברו. אין מה לעשות, אבל אני מציע שוב, אני תמיד נוקט בשיטת השאלות. אם מישהו חשב שזה התקפה, תשאלו אותי ישיר, מה זה, מה אמרת, מה התכוונת, מה זה... איך שאני רואה פה, יש פה שני דברים. יש פה באמת חבר'ה שקשה להם. אני יודע מכל, כל אחד מספר על עצמו, אף אחד לא מסתיר את זה. קשה להם מהסיבות שלהם. אבל לא נראה לי, לפחות לפי מה שאני מבין, שבגלל שלמישהו קשה, הוא צריך להפריע לכל הקבוצה. אז צריך להגיע... קצת צריך להיות סדר, כתבו לי את הדמות נזמת זה, אבל קצת סדר. נניח שכל שעה ו10 דקות חייבת להיות הפסקה. בסדר, אבל מה אורך ההפסקה? ההפסקה נמשכת בסוף אם נחבר את כל ההפסקות. כי השיעור גם נמשך. לא, אז אם קובעים זמן, לקבוע ממש זמנים ב9:10, הפסקה 9:30. אז ההפסקה צריכה להיות עד 9:30, ולא עד 9:40 ועד 9:50. לא רוצה למצוא פתרונות אחר, מישהו מבחוץ